הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני. דרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו. זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחיריו. הוא אדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו. זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור. אשר קראת את אברהם ושבועתו ליצחק. ויעמידיה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם. לאמור לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם. בהיותם מתי מספר, כמעט וגרים בה. ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר. לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלאכים. אל תיגעו במשיחי, ולנביאי אל תרעו. ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שבר. שלח לפניהם איש, לעבד נמכר יוסף. עינו וכבל רגלו, ברזל באה נפשו. עד עת בו דברו, אמרת אדוני צרפת הוא. שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו. שמו אדון לביתו ומושל בכל קניינו. לסוך שריו בנפשו וזקניו יחכם. ויבוא ישראל מצרים ויעקב גר בארץ חם. ויפר את עמו מאוד ויעצימהו מצריו. הפך ליבם לשנו עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו. שמו בם דברי אותותיו, ומופצים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך, ולומרו את דברו. הפך את מימיהם לדם, וימת דגתם. שרץ ארצם צפרדים בחדרי מלכיהם. אמר ויבוא ערוב קינים בכל גבולם. נתן גשמיהם ברד אש להבות בארצם. ויח גפנם ותענתם, וישבר עץ גבולם. אמר ויבוא הרבה וילק ואין מספר. ויוכל כל עשב בארצם, ויוכל פרי אדמתם. ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל עונם. ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשבטיו כושל. שמח מצחיים בצאתם, כי נפל פחדם עליהם. פרס ענן למסך, ואש להאיר לילה. שאל ויבא סליו, ולחם שמיים יסביעם. פתח צור ויזובו מים, הלכו בציות נהר. כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו. ויוציא עמו בססון ברינה את בחיריו. ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים ירשו.
בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו. הללויה.